שלום לכל המאזינים ולכל הצופים בכל הרשתות החברתיות שלנו, ובמיוחד בספוטיפיי, בערוץ שלנו שנקרא הזקן. אנחנו בעוד פודקאסט, אלא שהיום הוא באמת חגיגי. התאריך היום הוא 14 במאי. לכבוד האירוע, בין אם זה ה' באייר ובין אם זה 14 במאי, אני מארחת בפודקאסט שלנו של בית בן גוריון את האחד והיחיד, הגדול, ההיסטוריון מרדכי נאור, שאני חושבת שלי מותר לקרוא לו מודקה. דוקטור מרדכי נאור. דוקטור מרדכי נאור. ואפשר לקרוא מודקה. ולכולם או לי אתה מרשה? לא, לכולם. לכולם. אז מודקה נאור איתנו, ואנחנו באמת הולכים לדבר על השעות המאוד דרמטיות האלה. היום, לפני 77 שנה, בן גוריון מקבל את אחת ההכרעות, שאני חושבת שבביוגרפיה שלו תהיה אחת ההכרעות הגדולות והמשמעותיות שהוא מקבל. גם שלנו בהחלט, אבל רגע לפני שנצלול לנתח את הסיטואציה ואת הנסיבות שבהם ההחלטה הזאת מתקבלת, אני רוצה לשאול אותך באופן אישי, מה אתה זוכר מהיום הזה? דווקא אני זוכר, הייתי תלמיד כיתה ח' בבית חינוך לילדי עובדים ברחובות, והלכנו בבוקר ליום רגיל כביכול, ואני זוכר שבשיעור הראשון היה שיעור באנגלית, והיה ויכוח עם המורה לאנגלית, הלוא זה היה היום שהאנגלים עזבו את הארץ, ואחד התלמידים הצביע ואמר, לא יורדים המורה, חיים, אני חושב שאתה תפוטר, לא יהיה לך עבודה. הוא אומר, למה? האנגלים עוזבים, לא צריך אנגלית. אז הוא אמר לו, לילד, אני זוכר את שמו, לא, האנגלים עוזבים, האנגלית תישאר. יפה. וככה זה, למדנו אותה באחת בצהריים, אחת בצהריים באתי הביתה, ואומרת לי, אמא הטובה שלי, תשמע, אוכלים צהריים, אתה הולך עכשיו להתקלח. אז אני אומר לה, רגע, ביום שישי מתקלחים לפנות ערב, היא אומרת, לא היום יש משהו מיוחד במינו, ב-4 אנחנו מתכנסים פה ליד הרדיו, ועומדים לשמוע את טקס הקמת המדינה. מדינה מקימים פעם ב2000 שנה, ולכן אתה צריך להיות מוכן, כולנו מוכנים, לבושים יפה, לשבת ליד הרדיו, וכך היה. ישבנו אבי, אמי, אחותי הקטנה, ואחותי הגדולה לא יכולה להיות כי הייתה אז בהגנה, עוד לא היה צה"ל, וישבנו ושמענו את השידור. אני מוכרח להגיד שבהתחלה, אני לא התרגשתי, אני לא יודע למה, אבל האמא שלי נורא התרגשה, היא נורא בכתה, ורק בלקראת הסוף, אני הרגשתי בגרון משהו כזה, לחץ בגרון מהתרגשות, אבל הכי מעניין היה בערב. הלכנו אז לתנועה, הייתי חבר תנועה בכיתה ח', ואני זוכר שהמדריך אמר לנו, שיום כמו היום, אתם תזכרו כל החיים. יש רק פעם אחת, לא בחיים, בהרבה דורות, שמקימים מדינה, והיום אתם זכיתם. הבנת את המשמעות? בימים הבאים. בימים שאחרי. התחילו הפצצות, והיה שמח במרכאות, אבל אני מוכן להגיד שהיום הזה בהחלט השאיר את רישומו עליי. אני חייבת לשאול שאלה שמאוד מעניינת אותי. היום כשקורה אירוע בסדר גודל היסטורי, ואנחנו חיים בתקופה שבה פחות או יותר כל רגע קורה משהו דרמטי, אז תוך 10 שניות, ולפעמים אפילו 10 שניות לפני, כל הרשת רוכשת וגועשת, פייסבוק, טוויטר, הכל, ואני תוהה ביום כזה חגיגי, כשבעצם אין שום דבר מהדברים האלה של העברת מסרים באופן כל כך מהיר, איך השמועה מתפשטת, איך יודעים שזה עומד להיות, איך אמא שלך ידע שב4 נכון לשבת ליד הרדיו, איך? קודם כל לא יודעת את התשובה, אבל היה פעם דבר שקראו לו הטלפון היהודי, לא היה טלפון. אבל זה עבר מאחד לשני, השכנים, הדודים, סיפרו אחד לשני, אבל זה היה לאט, הכל בדרך כלל זה או באותו יום, או למחרת, בכלל, אי אפשר לתאר חיים בלי טלפון נייד, בלי טלפון בכלל, טלפונים היו בודדים. אז זה הכל שמועות? שמועות ועיתונים, לא, היה גם עיתון באותו יום. היה עיתון, נכון. בעיתון היה כתוב, לא את המקום, זה חלק מהסיפור, זה היה סוד, המקום היה סוד. אבל היום תוקם המדינה.
זה קשה להבין איך הדברים האלה עבדו פעם, אבל אני מאמצת את המושג הטלפון היהודי, שבינו ובין טלפון כנראה אין שום מושג. לא, לא, זה גם בלי חוטים ובלי כלום. מסתבר שאפשר לנהל חיים בלי קבוצות וואטסאפ. זה עובדה, 2000 שנה זה עבד. זה מדהים. אני חוזרת רגע, דווקא אני כן רוצה לקחת את הפרספקטיבה של בן גוריון. כמובן שההחלטה על הכרזת המדינה היא החלטה שנוגעת בכל אחד מאיתנו, יש לה משמעות לאומית גדולה, אבל אני רוצה לחזור דווקא לדבר על בן גוריון, ועל באמת אחת ההחלטות הכי גדולות, הכי מכריעות שהוא מקבל, ואחת השאלות שאני רוצה לשאול אותך, זה עד כמה באמת מדובר בהכרעה, זאת אומרת, עד כמה באמת הוא מתלבט, או שהדברים הם די ברורים, עד כמה מופעלים עליו לחצים, עד כמה באמת מדובר על צומת T, שהוא מחליט ביודעין לקחת בימינה, וזה ברור לכל. לגמרי. כן? לגמרי, ותראו, בן גוריון לא אתמול ולא שלשום, אני לוקח את ה-EBR, את 14 במאי, החליט פתאום לקום בבוקר ולהכריז המדינה. זה חלום שלו, תראו, הוא נמצא בארץ כבר אז למעלה מ-40 שנה, והוא הרבה פעמים מדבר על המדינה שתקום. עכשיו, התנאים הלכו והבשילו בחלקם באופן מעשי על ידי בן גוריון וחבריו, וחלקם בענייני חוץ. זה שהאנגלים מחליטים לעזוב את הארץ באמצע מאי, זו החלטה שלהם. זאת אומרת, אגב, לא האמינו להם. לא האמינו להם. למה? כי הם היו די שקרנים. בפוליטיקה, היה פעם מושג פוליטיקה אנגלית עם מחשמה. זאת אומרת, הם היו מעצמה קולוניאלית, והיה להם אינטרסים בתעלת סואץ ובכל מיני מקומות אחרים. זאת אומרת, מישהו חשב שהם מודיעים על יום סיום המנדט הבריטי והם לא יעזבו את... כן. אגב, הם לא עוזבים לגמרי, נכון? הם לא עוזבים בארץ, בקורדני וברמת דוד הם נשארים נכון. לעוד 6 שבועות. נכון, זה... אבל היו כאלה שאמרו, הם הפרו הבטחות, הם הפרו את ההבטחה של הצהרת בלפור, מי יודע מה הם יעשו, אבל הם, אם אנחנו בודקים אותם, הם היו חד משמעיים, הם הודיעו שהם יעזבו והם יעזבו, אבל לא כולם האמינו, גם בן גוריון, אני חושב, במלחמה פה, מלחמת העצמאות, לא היה בטוח שהם יעזבו בזמן, אבל התכוננו. למרות שאני חייבת לומר שכשאתה מסתכל על ההחלטה שלהם לעזוב את המנדט, את פלסטינה, ואתה מסתכל עליה לא מבעד לאינטרס יהודי או אינטרס של היישוב, אז זה די הגיוני שהם יעזבו. בטח, הם עזבו אז הכל. זה האינטרס שלהם לעזוב. הם פרקו אז, הייתה אז ממשלת לייבור, מה שנקרא, שהיא אמרה, אנחנו לא צריכים את האימפריה הזאת, והדוגמה הכי טובה זה הפינוי מהודו. באותו זמן, הנה רק זה עלה עכשיו לחדשות עוד פעם, זה באותו זמן, והודו זה מאות מיליונים, אז מה אנחנו פסיק פה, פה יש בארץ משהו בסדר גודל של 2 מיליון. לא רק זה, אם הם לא נמצאים בהודו, הם כבר הרבה פחות צריכים אותנו, אנחנו... לא, גם, תראי, גם אנחנו יודעים בדיעבד את הסיפור, את מצרים ותעלת סואץ, הם פינו עוד כמה שנים אחרי זה. זאת אומרת, היה כאן התפרקות האימפריה, מנכסיה, ואנחנו היינו חלק מהסיפור הזה, זה גם עלה להם המון כסף. כל הפלסטינה הזאת, הפלסטיין, הייתה לה המון כסף, והיה תקופה שהיה פה 100,000 חיילים, הבריטים. זה הוצאה עצומה, וזה גם הסתדר עם הפינוי של האימפריה, ועכשיו מפנים את פלסטינה. זה קצת מזכיר לי דברים שקורים היום, שאנחנו נוטים לנתח החלטות של מנהיגים ומדינות, אם אני צריכה להסתכל רגע על טראמפ, בהתייחסות אלינו. זה טוב לנו, זה האינטרס שלנו, כשאנחנו לפעמים שוכחים שטראמפ עושה מה שנכון לארצות הברית, לא הכל סובב סביבנו, למרות שלפעמים נראה לנו ככה. האנגליה הייתה במצב נוראי. נכון. ניצחה במלחמה והפסידה בכלכלה. מישהו אומר את זה עליהם, נכון? שזה הניצחון שהם ניצחו, אבל יצאו מובסים, או משהו כזה. יצאו מובסים, לא היה שמה לאכול פחות או יותר. כן. ואילולא אמריקה, שתמכה בהם, אנחנו מדברים לאותו עניין, נכון. שתמכה בהם, עכשיו, היה השפעה אמריקאית גדולה מאוד של יהדות ארצות הברית על הממשל, בעיקר על הנשיא, לא על כולם. אגב, שר החוץ, מזכיר המדינה, מרשל, לא אהב אותנו במיוחד, ויש את הסיפור הידוע עם שרת, אולי גם נזכיר אותו. נזכיר אותו, בוודאי. כן, בכל אופן, אנגליה, בריטניה הגדולה, הייתה בריטניה הקטנה, והייתה זקוקה לעזרה אמריקאית, ולכן שפה התחיל להתגלגל העניין, או הייתה החלטה של האו"ם,
והבריטים אגב שיחקו ככה מהצד, אנחנו נמנעים, תחליטו מה שאתם רוצים, אנחנו לא נשארים, ומה שיקרה, עכשיו פה פרצה מלחמה, הם אמרו, אנחנו לא מתערבים, ביישוב אגב הייתה הרגשה אחרת, שהם בעד הערבים, בגלל מדינות ערב והנפט וכל הדברים האלה, וככה התנהלו העניינים כמה 6 חודשים, עד שהגענו למאי, ובמאי הם הודיעו, אנחנו ב-15 במאי הולכים מפה. איך אומרים? אתם תשברו את הראש אחד עם השני, לא איתנו. אני מחזירה אותנו רגע לשאלה שממנה יצאנו, של עד כמה ההחלטה הזאת היא בעיקר החלטה, היא באמת החלטה. ואז אתה אומר, יש פה מערכת שיקולים מאוד מאוד גדולה, יש פה שיקולים צבאיים, נכון? 50-50, לאף אחד לא בטוח שאנחנו מסוגלים, יש פה מערכת שיקולים בינלאומית, ארצות הברית, רוסיה, שאני מאוד אשמח אם נדבר עליה, וכמובן יש גם מערכת שיקולים פוליטית, כן. דתיים, חרדים, זה לא, כאילו באמת יש מולו אין סוף שיקולים. הוא היה נחוש לגמרי עוד מזמן, כמו שאומרים, לעשות את הצעד הזה, והדברים שיחקו לידיים שלו, אם אפשר להגיד. תסביר לי את זה. תראי, הוא אמר פעם בהזדמנות שכמו שמלחמת העולם הראשונה נתנה לנו את הצהרת בלפור, מלחמת העולם השנייה תיתן לנו את המדינה. וזה נכון, כי המצב הבינלאומי, הייתי אומר, ההתגוששות בין ארצות הברית לברית המועצות, שמי שתומכת בנו בעיקר זה ברית המועצות. נכון. והשואה, זאת אומרת, העולם היה בתחושה, אני אומר את זה בהכללה גדולה, שצריכים לעזור לנו, אחרי מה שקרה הדבר הנורא הזה. אני עוצרת רגע את השיחה, כי אמרת משהו שתמיד מעניין אותי, אז אני רגע שמה את ה' באייר בצד, ואני שואלת את השאלה הבאה. יש איזשהו, אני חושבת שיש איזה ויכוח בין חוקרים שונים, על האם מדינת ישראל קמה בזכות השואה, או אולי אם לא הייתה שואה היא הייתה קמה כבר לפני, האם זה בזכות או האם זה למרות? אי אפשר לדעת. ומה אתה חושב על זה? תראי, זה תרם. זה תרם. כי אחרי 45, כאשר התבררו הממדים הנוראים, ובאופן מסוכרן, יחד עם זה, מתחיל המאבק, והאנגלים כבר רומזים יותר פעם אחת, לבן גוריון נדמה לי כבר, שמע בלונדון כבר ב-39, משר המושבות, אנחנו לא נהיה לנצח בפלסטין. אוקיי. והכל מתחיל להתכנס, יש ועדת חקירה כזאת ויש ועדת חקירה אחרת, ומגיעה הוועדה הזאת של האום, אונסקו, והיא מחליטה לחלק את הארץ ולהקים פה 2 מדינות. עכשיו בן גוריון מקבל החלטה עקרונית קשה במיוחד, לוותר על חלקים גדולים מהארץ, כדי שתהיה מדינה. ויש אנשים שאומרים, גם במפלגתו לאכול אותו חי. אבל הוא אומר, יותר טוב מדינה ביד, שבוא נראה איך תתפתח. מה אתה חושב? הוא חושב שיש סיכוי, זאת אסטרטגיה, זאת טקטיקה, זה אופי מאוד פרגמטי, איך אתה מנתח את ההחלטה הזאת אצל בן גוריון? זה אסטרטגיה. אסטרטגיה. הוא אמר, הוא כבר אמר את זה ב-37, בוועדת פיל, בואו ניקח מה שנותנים, אחר כך נראה איך מתפתחים מפה, ולמה לוותר על צ'אנס כזה? כמה זה? 46, הוא קיבל החלטה חד משמעית, של ללכת על חלוקה, אז יש לו את ארצות הברית. והוא לא ידע עדיין שברית המועצות מהשיקולים שלה, ב-47 תצטרף לעגלה הזאת, וזה היה נדמה לי הדבר היחיד שארצות הברית וברית המועצות הסכימו עליו בפוטות, והיה מלחמה קרה כמעט חמה. נכון. והוא, איך אומרים, התחברו אצלו הקצוות, וזה, הכל שיחק, לא רוצה להגיד לטובתו. מה, זה הכוכבים הסתדרו? כן. הכוכבים הסתדרו. כן, זה לא אסטרטגיה ולא טקטיקה וכדומה, אבל הוא ידע לנצל את זה, אותה אמירה שאמרתי, כמו שמלחמת העולם הראשונה, הצהרת בלפור, השנייה, את המדינה, אנחנו רואים שלב אחרי שלב, ובן גוריון יודע איך לנהל את זה, למשל המאבק נגד הבריטים, הוא עוצר אותו. הוא אומר, זה לא הכי חשוב, יותר חשוב להשיג מדינה ולהשיג את התמיכה האמריקאית. וככה זה הולך. אז אתה אומר, יש כוכבים, בטח בהקשר הבינלאומי שהסתדרו, אבל בוא נדבר רגע על הסיפור הצבאי.
שוב, תמונת המצב היא 50-50, או שנהיה או שלא נהיה. הוא באמת רואה את זה 50-50, או שיש לו סיבה לחשוב שאנחנו ננצח במלחמה הזאת? תראי, בהתחלה הוא אפילו רואה פחות. אנחנו יודעים את הסמינר שהוא ערך פה, כן, סמינר קק"ל. ב-47. נכון. והוא ישב פה בבית הזה, חודשיים, עם מחברות שחורות, וזימן אליו, וגם קצת יצא החוצה, אבל בעיקר בבית, זימן אליו להערכתי 200 איש. מהגדולים עד הבינונים ועד הקטנים אפילו. שהוא חשב שהם יכולים לתת לו מידע על ההגנה ועל הפוטנציאל שלה, והוא ראה ראשון את הייתי אומר, הסכנה של מדינות ערב. כי עד אז היה כאן משחק פנימי. הייתה קונספציה שאומרת שהם לא התקפו. סיפר לי עמוס את עוזי נרקיס, שהיה אחד מהמוזמנים, שישבו אנשים במסדרון, וחיכו כי הזמין אחד אחרי השני, והוא אומר, יצא מישהו, ואומר, איך היה? אז הוא עושה תנועה כזו. האיש השתגר. הוא מדבר על אווירונים, ככה הוא אומר, אווירונים, ואוניות מלחמה, וטנקים. איפה אנחנו ואיפה הדברים האלה? עכשיו, בן גוריון ראה את זה בקנה מידה אחר לגמרי, והוא למעשה גרם נגיד אביב או תחילת קיץ 47, במשך שנה, עשו כאן מאמץ עילאי בארץ ובעולם. גם בכסף, גם בנשק, גם בהבאת עולים, בכל הדברים האלה, כדי לחזק את היישוב לקראת מאבק, והוא אמר כל הזמן, המאבק הוא לא יהיה עם ערביי ארץ ישראל, הוא יהיה עם מדינות ערב. מה שאחרים לא חשבו, נכון? הם חשבו שזה יישאר פה בסנים. אני זוכר שמישהו מהם סיפר לי, אני חושב שזה היה, אני לא זוכר כמו מי סיפר את זה, שהוא שאל שאלה כזאת, אתה צריך לכבוש את האמן, איך אתה עושה את זה? מה אתה מביא, איזה כוחות? אז החבר'ה, הפלמ"חניק אמרו, 2 אוטובוסים, 3 אולי, בוא נגיד, פלוגה גדולה, משהו כזה, ו5 משאיות עם כל מיני דברים, ועוד זה. שאלו את החבר'ה שהגיעו מהצבא הבריטי, כמו הבן שלו, עמוס, וחיים לסקו ואחרים, אמרו, טוב, ניקח חטיבה. בחטיבה יהיה עם גדוד תותחני, וכו'. הפרופורציות. כן, הפרופורציות. והוא סינן בין כולם, הוא אגב תמך לחלוטין בצבא הבריטי, באנשים מהצבא הבריטי, וזה גרם לו הרבה קשיים פה, ואני לא רוצה להיכנס כאן לכל מלחמות היהודים בתוכו שהיו, אבל הוא דחף לזה שיהיה פה, הייתי אומר, מקסימום כוח ביום קום המדינה ואחרי זה, עם העולם היהודי והכסף היהודי והעולים, הסיפור הזה של הגחל והמחל. היום מי יכול להבין את זה היום? 20,000 מגויסים מהמחנות הפליטים באירופה, ו5,000 מתנדבים מהעולם היהודי כולו, טייסים ורופאים ומהנדסים, וכולם באים הנה לעזור, מקולונל מרקוס ומטה, מישהו מארגן את הדבר הזה. אתה יודע מה מדהים אותי כל פעם לחשוב, שבעצם אנחנו היום רגילים שמנהיגים הם לרוב, אתה יודע, יוצאי צבא, מבינים אסטרטגיה צבאית, לבן גוריון אין איזה רקע צבאי מאוד מאוד גדול. הוא היה רב"ט, אגב הוריד אותו בדרגה, בגלל שהוא עשה שם איזו פעילות ציונית. אנחנו מדברים על הבריגדה? לא, גם פעם הראשונה. הבנתי. למרות שיש לו איזה אפיזודה בבריגדה, נכון? לא, בריגדה לא, קודם כל עמוס, נכון. אבל זה מדהים, כי באמת אין לו, אתה אומר, רב"ט, אין לו שום רקע צבאי, והוא בסופו של דבר מי שמייצר את כל ההבנות הצבאיות של מה צריך, מה התסריטים האפשריים, זה כנראה... אבל תראי, זה גם דבר מקובל בעולם. בואי ניקח את צ'רצ'יל. נכון שהוא היה, אני לא זוכר אם הוא היה איזה קצין או עיתונאי במלחמת הבורים, וזה נגמר הרקע הצבאי שלו, קחי את נשיאי ארצות הברית, יש מספיק דוגמאות של כאלה שיש להם קצת ניסיון צבאי, אני מדבר. אני גם לא בטוח שסטלין היה לו, בוא נגיד, איזה סוג של הכשרה צבאית מי יודע. לא רוצה להזכיר אחרים. נכון, אבל זה כנראה קשור מאוד לרוחב היריעה, לפרספקטיבה המאוד מאוד גדולה. אתה לא רצית, אבל אני כן ארצה שנדבר קצת על מלחמות היהודים. יש
זירה צבאית שיש בה הרבה מאוד אילוצים ונסיבות, יש זירה בינלאומית שוקקת באינטרסים ונסיבות שצריך לקבל למולם החלטה, אבל גם יש, כמו תמיד, איך אפשר שלא, את מלחמות היהודים. יש כאן מלחמות על איך תיראה המגילה, האם היא תהיה מסמך משפטי והועיל, או האם היא תהיה, וגם צור, נכון? יש... לא, בואי נפריד קודם כל. יש הדברים הפוליטיים, יש הדברים הביטחוניים. בדברים הביטחוניים בן גוריון ביקש וקיבל בקונגרס הציוני בדצמבר 46 את ראשות המחלקה לביטחון. שר הביטחון בדרך, נגיד ככה. לא כך הבינו מה הוא רוצה, אבל נתנו לו. והוא למעשה מאז לוקח את העניין לידיו ומנהל את זה לפי ראות עיניו. והוא למשל חושב שתקופת המחתרת ותקופת ההכנה למדינה הולכת להסתיים. וצריכים, ומספיק, איך אומרים, תודה רבה. וכידוע, הוויכוח הגדול, או העימות אפילו בינו לבין ישראל גלילי, זה רמה זה ראש המפקדה הארצית של ההגנה, שהוא אומר לו בערך, תודה רבה. עכשיו הולכת להיות מדינה. וזה יהיה כבר אחרת, ואז הוא שייך למפלגה השנייה בגודלה, מפ"ם, ובן גוריון זה מפא"י, ומלחמת עולם, ובן גוריון מנצח, בן גוריון מנצח. עכשיו, אותו דבר בדברים אחרים, הוא צריך בתוך כל הים הזה לשחות בין כולם, בסך הכל מפא"י זה מפלגה גדולה, אבל אין לה רוב. בכל ההצבעות, בכל הקונגרסים, בכל אספת הנבחרים, יש לה בערך 35%. הוא צריך עם קואליציה. קואליציה עם מי? יש כאלה שלא מסכימים להיכנס אליה, יש כאלה שנכנסים עם תנאים, למשל הדתיים, לא החרדים, הוא גם מכניס את החרדים בסוף. מכניס אותם, אגב, הם תקופה ארוכה לא שיחקו בכלל, החרדים לא שיחקו בפוליטיקה. רק לקראת הקמת המדינה הם מצטרפים לעניין, יש להם נציגות גם במה שנקרא מועצת העם, מועצת המדינה הזמנית, אבל הוא צריך עם כולם להסתדר, והבאת הדוגמה של המגילה, זה קריאת ים סוף לעשות את המגילה, עם הסיפורים ההועיל, עם הנוסחאות הלשוניות של משה שרת, שבן גוריון מחק אותם את כולם, וזה גרם לשרת, הייתי אומר, קודם כל הוא נעלב נורא. מעליב, לוקחים מסמך שלך ו... כן, הוא מחק את כל ההועילים האלה. אחר כך, זה גם ידוע, ביום שישי בבוקר, יום הקמת המדינה, הייתה ישיבה האחרונה של ועדת הניסוח, בביתו של בן גוריון פה. והיו בארבעה, בן גוריון ועוד 3, כולל שרת, ושרת לא בא. כי אתמול הוא מחק אותו. ככולנו הוא מחק עוד כל מיני מילים, כמו עוז ואייל, וכל מיני דברים כאלה, וישוב רב עוצמה, מילים של בית מרקחת. והוא עשה את זה, הוא עשה נוסח חדש, שפעם אמר לי פרופסור שחר, שעובד על המגילה כל השנים, אם הייתי מוצא את הניירות שלו, את הטיוטות של בן גוריון, לפי מה שאמרו לי, הם פעם היו בארכיון המדינה, לא יודעים איפה הם. לא יודעים. סקרנת? כן, לא, אולי הכניסו את זה לאיזה ספר, לא יודעים איפה זה. מה הוא עשה בסוף? וכאן לא אספר לסיפור לא כך ידוע, שכמה פעמים סיפרתי אותו, ואגב די תקפו אותי על זה, אבל אני קיבלתי את זה במקור מימן. מה הייתה התרומה של פולה למגילת העצמאות? אז אני אספר לך, אבל אם את יודעת, נראה אותו דבר. בבוקר של יום שישי, הלוא מה קרה? ביום חמישי ישבה מועצת המדינה הזמנית, בעצם ועדה שלה, לא, ישבה ועדה וניסחה, זה הגיע למועצת, לא למועצת המדינה, אלא לממשלה, מנהלת העם. מנהלת העם, נכון. זה הגיע אליה, שמה כיסחו אותם. את המנסחים, שרת ואחרים. אגב, צריכים להזכיר, היו איזה 4 או 5 גרסאות שונות, נתנו לאנשים שונים, ולאט לאט זה התכנס. ואז ביום חמישי, יום אחד לפני קום המדינה, הם יושבים ביחד, מקבלים את הנוסח, חלק אומרים לא טוב, ארוך מדי. חלק אומרים, כל ההועילים האלה באמת, באמת עזבו אותנו. וחלק אומרים כל מיני דברים אחרים, מחליטים להקים ועדה חדשה, שמורכבת מ4, בן גוריון, שרת, שאותו אז,
הרב פישמן וציזלינג ממפ"ם, וקובעים שנדמה לי 8 בבוקר ביום שישי, מתכנסים בבית בן גוריון. עכשיו בן גוריון, אני לא יודע כמה הוא ישן בלילה, כנראה מעט, וכל הלילה או כל הבוקר ניסח, תיקן את הנוסחים, ולפי הסיפור, לפני שאני מגיע למה שנקרא צור ישראל, בזמן ארוחת הבוקר, פולה עמדה מאחורי האגף שלו, וראתה את זה, ואמרה לו, בן גוריון חסר משהו במגילה. הוא אומר, מה חסר? בשוויון חסר מי? אז בזכות פולה יש לנו את... רגע, את לא אמר לה ככה, את יודעת מה? קודם כל זה נכון. אבל תני לי, אני אוסיף את המילה, ללא הבדל גזע ומין, אני אקרא את זה לעצמי, ואני רוצה לראות איך זה מצלצל. אם זה מצלצל בסדר, נכניס את זה. אחר היה. הוא הקריא, זה היה נשמע לו טוב, ומאז אנחנו לא מפלים בין גברים לנשים בארץ. בדיוק, זה היה קודם. עכשיו, לי סיפר את זה בזמנו, פרופסור זאב סגל המנוח, מהפקולטה למשפטים, והוא אמר, אני יודע את זה מכאן ומשם, ואני סיפרתי בכמה מקומות אחרים, וכמעט הרגו אותי. מה פתאום, זה לא נכון, אבל אני אומר ככה, לא מקלקלים סיפור. עם עובדות, למה לקלקל? עכשיו, יש דבר אחד בטוח, הסיפור עם צור ישראל. כן. עכשיו, בבוקר מתכנסת הוועדה בביתו של בן גוריון, מי לא בא? שרת, נעלב. יושבים השלושה האלה, דנים בכמה תיקונים, בן גוריון הראה להם את הנוסח, וכמעט זה מתפוצץ על צור ישראל וגואלו, כי אומר הרב פישמן מימון, אני לא יכול לחתום אם אין במגילה שם שמיים. לא יכול לחתום, ותעשו מה שאתם חושבים, אבל תביאו את זה בחשבון. אומר ציזלינג, אני לא אחתום על דבר ששם שמיים מופיע בו. עכשיו, מלחמות היהודים. כן, ההגדרה שהוצאה על ידי הרב, הייתה צור ישראל בגואלו. בן גוריון בחוכמתו אומר להם, אתם יודעים מה? בואו נסכים על דבר אחד. בואו נכתוב צור ישראל. עכשיו, לכל אחד יש צור ישראל משלו. נכון. לך זה צור ישראל זה, ולך זה צור ישראל שזה נשק ועוצמה. אז הם אמרו לו, בסדר. וככה זה היה, זה עבר באותו יום למועצת המדינה הזמנית, בן גוריון הביא את כל הדבר, וכיוון שכבר הרב מימון נתן את אישורו, אז זה התקדם ככה, והנוסח הוא נוסח בן גוריון. לא נוסח שהיה שופט ברנזון ואחרים, בהם אחד. ניסו לעשות את זה כמו החוקה האמריקאית, ניסו לעשות את זה כל מיני דברים אירופיים. בן גוריון נתן לזה בסוף את הלבוש שאנחנו מכירים את זה, גם קיצר בהרבה, כי זה היה 3-4 עמודים, הוא עשה את זה 1.5 עמוד, וגם פישט את זה, זה הרבה יותר פשוט. יש מליצות, הן לא גדולות מדי. נכון, אבל אני מסכימה איתך מאוד. סיפרה לי, אני חושבת שזה היה לפני 1 או 2, נכדתו של משה שרת, שמשה שרת באחד הנסחים שלו לא כותב אנו מכריזים בזאת, אלא אנו נודרים בזאת. לא, אבל זה חלק מהעניין. בן גוריון פישט את הדברים, לא לכתוב מילים גבוהות בעניין הזה, נודרים, מי יודע מה זה נודרים בכלל? קודם כל, מי משתמש במילה הזאת בכלל? אני מסכימה איתך. היא טענה בפניי שאולי הדברים היו נראים אחרת, אם המילה לא הייתה מכריזים אלא הייתה נודרים, זה קשה מאוד. עכשיו, אם כבר מדברים על שרת, יש עדות של אחד העוזרים של בן גוריון, שהוא אמר לו בטקס בבית העצמאות, שבן גוריון רצח אותם. זאת אומרת, במובן הטקסטואלי. הוא יתעקש איתם על... לא יתעקש, הוא עושה אחרת. הבנתי. רצח אותם, זה אומר, תודה שמה שכתבתם, אני אעשה את זה... רצח את הטקסט שלי. רצח את הטקסט שלי, הבנתי לגמרי. אמרת משהו על הטקס עצמו, אני תמיד בהתלבטות גדולה, ואולי אתה תפתור לי את ככה דילמות או מחשבות שיש לי על האירוע הזה. מצד אחד, יש... סיפורים סביב האירוע הזה, כאילו היה מדובר במשהו, באיזה אירוע מתגלגל, מכאן לוקחים מפות, מכאן שולחנות, זה אירוע ספונטני, מין איזה ככה מאוד ישראלי. מצד שני, מההיכרות שלי עם בן גוריון הוא לא חפלט, כאילו הדברים בדרך כלל מאוד מתוכננים, מאוד מסודרים, יש משמעות לטקס. איפה זה בין
מאוד מהודק לבין מאוד ספונטני. אני אגב חושב שבן גוריון לא היה לו קשר לארגון הזה. אוקיי. היה לו כל כך הרבה דברים על הראש. הבנתי. באותו זמן, בעיקר הפלישה. הוא חשש נורא. היום שאחרי. כן, תראה, אנחנו מדברים על יום שישי. נכון. האנגלים יעזבו בשבת. וההנחה שלו הייתה מה שהתאמת. שתהיה פלישה כל ערבית. זאת אומרת, מכל הדדים. אגב, אין בעולם מקרה כזה. אנחנו יודעים היום, שמדינה ביום הקמתה, שהיא בת כמה 8 שעות, חוטפת זפטה כזאת, של 5 צבאות פולשים לתוך המדינה הזאת. אין דבר כזה. עכשיו, בן גוריון ראה את זה ממש מול העיניים שלו. ויש אנשים שטוענים שהוא היה די פזור נפש בהכרזה, כי הראש שלו היה בדברים אחרים. הוא גם כותב ביומן שלו, היום הקמנו מדינה, גורלה בידי כוחות הביטחון. תראו, הוא כותב על כל מה שקרה ביום הזה, בטקסט הזה, נדמה לי 14 מילים, זה הכל. גורלה בידי כוחות הביטחון. כן. ומכאן, מה הוא עושה באותו יום שיוצא? הוא נוסע לבית האדום, לישיבת מטכ"ל, להתכונן לפלישה. עכשיו, הוא לא טיפל בעניינים הארגוניים, אחרים טיפלו בזה. זה היה חפלב בטוח, כי כל העניין נמשך מיום חמישי עד יום שישי. זאת אומרת, הארגון. כן. עכשיו, יש דברים שהם מסמרי שיער. למשל, הסיפור עם המגילה, אני מדבר עכשיו על הסיפור הפיזי. כן. אותו רותה ואני, שהמארגן, הגרפיקאי, איש יחסי הציבור, הולך לקנות קלף, שיהיה לה מגילה. עכשיו, הוא לא מוצא מספיק קלף לתל אביב. תל אביב אין קלפים מאמין לזה. אז הוא קונה, מה שלא כל כך יודעים, אני פעם ביררתי את זה, נייר, קרטון של העילים. ולכן המגילה מורכבת מ3 חלקים. 2 החלקים העליונים זה העילים, והחלק התחתון שעליו חתמו בלי מגילה. כי המגילה, נעבך, לא הספיקו לכתוב אותה. זו סיבה שהם נתנו לו את האישור בערך ב2:00 ביום שישי. אז הם חתמו, החותמים חתמו על החלק השלישי, החלק השני והראשון היו ריקים, נכתבו בשבועות הבאים גם כן בסיפור מדהים, פנו לסופר סתם, דרך הרבנות בתל אביב, שלחו סופר סתם, הוא בדק את החומר ואמר, מצטער, אני לא יכול לכתוב. הוא למה? ככה מספרים, כי יש מספרים, אני לא יודע איך כותבים מספרים. וואו. אז הוא כתב בסוף בעצמו, ואליש, עם עוזר שלו, הם מצאו איזה אות מספר של יהדות ספרד, מלפני 500 שנה או כמה, זו אות מיוחדת, והם כתבו את זה. זאת אומרת, הכל היה מהרגע להרגע, בחלק מהמקרים אחרי הקמת המדינה, כי המגילה לא הייתה מוכנה. והחתימה עצמה היא לדעתי דבר מדהים, עצם החתימה, תראו, לא שמים לב, כל הטקס לקח 32 דקות. זה הכל? כן. כולל החתימה. וחתימות, זה גם כן סיפור מאוד מעניין על שרת דווקא. שרת ניחס לעצמו את הניהול של החתימות. הוא ישב, המגילה הייתה לפניו, הוא היה מוכרח לשים את הידיים ככה, כי התגלגלה לו. כן. וכל מי שהיה צריך לחתום, בא אליו. אגב, לא היו הרבה, היו 27. רק. כי לא כולם הגיעו. חלק היו תקועים בירושלים, ואחד היה תקוע בניו יורק, הרב איצ'ר מאיר לוין, ולכן הם חתמו יותר מאוחר. אבל אלה שחתמו הגיעו אליו, ואגב אמרו, זה גם יש סיפור, לא להביא עיתים. אנחנו נקנה עת אחד שכולם יחתמו. איפה? כל מיני כאלה, והדוגמה הכי טובה זה החתימה של דוד רמז. איש מנה, מה שהיום קוראים צ'יינוגרף, והוא גם ניקד, רמז. וחתמו, אגב, לפני אולי 10 שנים אני נוכחתי, במוזיאון ישראל הביאו את המגילה, היא התחילה לאבד צבעים, מהזמן. ולמשל כמה מהחתימות התחילו להיות, הם דחו. ובמקום שתקנו את המגילות הגנוזות, תקנו גם את המגילה הגנוזה הזאת. עכשיו, למדו לקח. היא פעם הוצבה בכנסת לכמה חודשים באור רגיל, וזה אסור לעשות. ולכן היום, ראיתי אותה לפני כמה שנים פעם אחרונה בארכיון המדינה, היא בחושך מוחלט, ואם מוציאים אותה, אולי ל10 דקות. רק אנחנו מחזירים אותה.
כן, זה תנאי שימור מאוד מחמירים, ראיתי ככה גם על יומנים של הרצל, זה גם על אותו עיקרון, שוכב לו שם. אני לקראת סיום רוצה לשאול, יש כמה מיתוסים סביב השעות האלה שלפני, אני רוצה לעשות היה או לא היה, נכון או לא נכון. בוא נתחיל האם הייתה הצבעה בחדר שבה באמת ספרו ידיים לבעד או נגד? איך אומרים? קלט למטרה. תדעי לך, זה ויכוח שנמשך בלי סוף. היה תקופה לפני 20 שנה בערך, שהוא היה מאוד בוער, והיו רק שניים שתמכו באמירה שלא הייתה הצבעה. שלא הייתה. כן, אני הייתי השני. פרופסור יגאל אילם ואנוכי. עכשיו, איך אני יודע? בן גוריון כתב לי מכתב. את מכירה את המכתב? לא. וואו. איך אפשר לקרוא את כתב החרטומים הזה? לא, זה פשוט נכון. אז בואו, הסיפור הוא כזה. ב-1968 אני עמדתי לסיים את הלימודים שלי באוניברסיטה בחוג למדע המדינה בתואר שני, והעבודה שעשיתי, עבודת הגמר, הייתה על מפאי בשנים האחרונות לפני המדינה. ועלה לי רעיון מטורף לגמרי. למה לא ללכת לדבר עם בן גוריון? הוא היה איש פרטי בשדה בוקר, ודרך חיים ישראלי האחד והיחיד, אורגנה לי פגישה איתו, ובאתי וראיינתי אותו, ואחרי שבוע התקשרתי לחיים ואמרתי, אני צריך עוד פגישה. אז עשינו עוד פגישה, ובן גוריון אומר לי, לא מספיק פעם אחת? טוב, בקיצור, דיברנו, וכשבאתי הביתה גיליתי ששכחתי לשאול אותו על ההצבעה. ואז פשוט ניסחתי מכתב, וכתבתי לו במכתב שאני מבקש ממך שתגיד, הייתה הצבעה או לא הייתה הצבעה, ואני יודע שהייתה, ואני יודע שהיו 6 בעד מיד, בלי הלחץ, למרות הלחץ האמריקאי, שהם ביקשו כרגע לא להכריז, אלא שביתת נשק, הפסקת אש, ו4 שאמרו מוכרחים, קודם כל לא בגלל האמריקאים, בגללנו, אנחנו לא מוכנים. הנה מה שאמר יגאל ידין, באותה ישיבה גורלית של 14 שעות ביום רביעי, 12 במאי, הסיכוי שלנו הוא 50-50. אגב, אני שמעתי את יגאל ידין אחרי הרבה שנים, אומר, לא נתנו את כל הציטוט שלי. אני אמרתי 50-50, אבל אם נקבל את הנשק שהובטח לנו בצ'כיה, במקומות אחרים, אנחנו ננצח. אבל זה לא שייך לעניין. בכל אופן, היה 4-6, ואני ידעתי, או ככה הנחתי שלא הייתה הצבעה, ואז בן גוריון, וכתבתי לו את זה, ואז הוא עונה לי ככה, למד מרדכי נאור שלום רב. הפסקת אש בארץ ישראל, לא יודע, ההצעה השנייה, בפרוטוקולים שיש בידי אין כלל החלטה על כך, אני יודע מניין לך ש6 הצביעו נגד ו4 בעד, ולכן איני יכול להגיד לך מי היו המתנגדים ומי היו המחייבים, כי לא הייתה כלל הצבעה, יש מילה לא ברורה לפי החומר שבידי. עכשיו חכי, עם הזמן למדתי, זה סיפר לי פרופסור מיכאל בר זוהר, שסיפר לו זאב שרף מה כן היה. כמקובל במפאי בימים ההם, עשו הצבעת ניסיון. בקרב 10 שישבו שם, היו רק 10 מה-13. פיילוט, עשו פיילוט. בוא נראה. ואז עברו מאחד לאחד ואמרו לו, אם עכשיו הייתה הצבעה, איך היית מצביע? אז 5, כי בן גוריון ברור. כן. 5 אמרו, הייתי מצביע עכשיו או לעולם לא, כמו שאומרים, ו4 אמרו, בוא נדחה קצת. בוא נראה איך העניינים מסתדרו. ושבן גוריון קיבל את התוצאות 6 נגד 4, הוא החליט. זאת ההחלטה, אני רואה שיש כאן תמימות דעים או רוב דעים, והמדינה, ככה הוא אמר, והמדינה תוקם ביום שישי ב4 אחרי הצהריים. יפה, סיפור מצוין. אני מסיימת בלאמת או להפריך או לאושש את הסיפור על זה שבן גוריון נועל את משה שרת בספרייה. היה או לא היה? היה או לא היה? היה או לא היה? אני חקרתי את זה הרבה עם הבנים של משה שרת ועם כל הכלל, זה רשומון. יש כאן 2 עמדות. הסיפור הידוע שמיכאל בר זוהר אסף את החומר לביוגרפיה בן גוריון, הוא ביקש מבן גוריון שיגיד לו, מה היה הסיפור? אז קודם כל צריכים להסביר, שרת היה באמריקה,
נפגש עם שר החוץ, או מזכיר המדינה, מרשל, והוא אמר לו, במילים שלי, אל תעשו את זה עכשיו. אני בעדכם, תקימו את המדינה, אבל לא עכשיו. גם בגלל הסכנות לכם, וגם בגלל עוד כל מיני סיבות, תדחו את זה. ושרת אמר לו שמה, לפי העדויות שלו, 2000 שנה חיכינו. אנחנו לא יכולים לחכות יותר. אבל הוא, בלב שלו, הוא היה מה שנקרא יונה, לא נץ, ושהוא בא לארץ, במסע נוראי 3 ימים מארצות הברית, מטוס מכאן לשם, בסוף הגיע לאתונה, ושלחו לו מטוס דקות מהארץ להביא אותו לשדה דוב. ושהוא יורד מהמטוס בשדה דוב, אחד מאנשי בן גוריון אומר לו, מר שבתוק, בוא איתי, בן גוריון רוצה לראות אותך. הוא לוקח אותו לביתו של בן גוריון. עכשיו התיאור של בן גוריון. לפי התיאור זה ציטוט. הושיבו אותו בספרייה, סגר את הדלת עם מפתח, לפי התיאור, ואמר לו ככה, משה, עוד מעט עליך ללכת לישיבת מרכז המפלגה, שצריך להחליט על הקמת המדינה. זה יום שלישי, 11 במאי. מסור להם דין וחשבון מלא ומדויק על השיחה עם מרשל, אבל אינך יוצא מכאן עד שאתה מבטיח לי דבר אחד. את 4 המילים האחרונות שאמרת לי, אני חושב שמרשל צודק. אל תגיד במרכז. שרתוק נהנה ללחץ, וככה עשה. עכשיו, שרתוק דיבר שם איזה 3/4 שעה. סיפר את כל ההיסטוריה מימי בבל, מיציאת מצרים ועד ימינו, וכמובן על הפגישה עם מרשל, וסיפר את הכל שהאמריקאים לוחצים עלינו, אבל סיים במרד, המצב קשה מאוד, צריך ללכת קדימה. עכשיו, הייתי אומר, הנוסח הזה התקבל בציבור, ואני חושב שעשו עוול גדול למשה שרת, ואת יודעת מי היה הראשון שהלך לבטל את העוול הזה? בן גוריון. הוא כתב למישהו בשם פנחס נאמן מעפולה, הוא שלח לו מכתב, משהו בנוסח, שמענו שמשה שרת נגד הקמת המדינה, הוא אמר לא נכון, אתה עושה לו עוול, הוא כמו כולנו בעד הקמת המדינה עכשיו זה, שימי לב מחר. אבל אני רוצה להגיד לך עוד דבר דווקא על יום שישי, לא כך ידוע. היום שישי, יום הקמת המדינה. כן, 14 במאי. תושבי ישראל קמו באותו יום, אני מוכרח להגיד, תושבי ישראל שעוד לא קמה, כן? קמו באותו יום, קצת מבולבלים. הם לא כך ידעו מה יקרה, של 3 דברים. האנגלים באמת יעזבו? הם אומרים שהם יעזבו, לא יודעים. תקום המדינה, איך יקראו לה? כן, כבר הייתה החלטה, אבל ודבר שלישי, רגע, אחד זה, כן, תהיה פלישה? מי ענה על כל הדברים ונתן את התשובות ביום שישי בבוקר? הגורו של הימים ההם, נתן אלתרמן. בטור השביעי? בטור השביעי, הוא כתב שיר אל מול הפלישה. שימו לב, כבר מדבר על פלישה. אני אקריא 3 בתים. נכונים מפקדיה, שכיריה הוכנו, כל תקוות פחותיה סכין בחזה. למדינת היהודים וברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מי יכיר בממשלת העם המוקמת? רוסיה, פולין, העת תענה כלשונה. אך מחר יתברר למדינה במלחמת אם נגזר שערב בתקיר ראשונה, בפלישה, כן? והבית השלישי, אם הדרך הזאת נועדה לה מארס, למדינת ישראל, היא תלך באטום, עוד יראה העולם את ליבו של הפרס, תעקור היונה הנולדת היום. מקסים, לא הכרתי את זה. אני חושבת שזאת דרך מצוינת לסיים את השיחה
המרתקת בינינו. תודה רבה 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 רבה. אני חושבת שהערנו נקודות ככה חשוכות ופחות מוכרות בסיפור הזה של ה-72 שעות. וזהו, נאחל מזל טוב ליום הולדתה של מדינת ישראל. זה כבר, ציינו את זה כבר, אבל נראה לי שגם היום אפשר לאחל לה מזל טוב, ורק שתמשיך להיות מדינה משגשגת, מוצלחת, בטוחה, נכון? מה שהתחיל בן גוריון, אנחנו חייבים להמשיך. חייבים להמשיך. בזאת נסיים. תודה רבה מותקה. תודה רבה שהאזנתם. נתראה בפרק הבא של פודקאסט הזקן, הפודקאסט של בית בן גוריון בתל אביב.